זזה, כי הלב שלה בעזה או במקום אחר. מי יגאל ויספר שאתה נושם, שאתה בריא ושלם, שנתעורר ונבין שעם שלם חולם ואבא לא ישן כי חטפו לו את העולם. אז איך מקום קטן יכול להכיל כזה עולם? יש ציפייה סמויה ובמרחק נגיעה, הבן שלו הלך נשאר לו חוסר ידיעה. כל הדמעות יוצאות עם קול של תפילות, וכל המילים הקטנות שכתבת בהודעות בליבי נשמרות, הרסו אלפי ארוחות, וכל דפיקה קטנה בדלת מחסירה פעימות. והם אומרים שעושים אבל דברים לא זזים, תמיד יש שקט בבית, לצלצול מחכים, והדממה כואבת כי היא מספרת אמת, הלוואי משקרת ואתה תדפוק בדלת. דקה היא שקט, תקווה שמתרחקת, חלום שמתנפץ, עוד אמונה שמתנתקת. אין לי רגע שקט בתוך כל הדממה הזאת, שרק השם שלך נשאר במדינה הזאת. אולי עוד דקה, עוד מעט תחזור, מאז הקיץ בו הלכת בליבי אשכור. אתה עוד תחזור, אמר הרב בבית הכנסת, ואחרי כל התפילות עוד נחכה לך במרפסת. כי מאז אני לא חושב על העתיד, חי את ההווה ומקווה שהאתמול היה חלום מפחיד. תמיד אני מדבר אל התמונה שלך, נוגע בבגדים ומסדר את המיטה שלך. הבטחת, סוף שבוע אתה כאן, שיקרת, שלחת זוג מדהים וגם יומן. תן סימן כדי שלא אבחר כשמדברים על גלעד, אהוד, אלדד או רון ארד.